שבוע טוב לכולם, ערב טוב, תמיד טוב וכיף ומעניין להיות פה במפגש הזה במוצ"ש, באמצע השבוע, עם כל המנחים שמעבירים את המפגשים האלה. זה כיף לתת באמת למען הציבור, וכשאנחנו נותנים למען הציבור, אנחנו בעצם המרוויחים העיקריים זה אנחנו, כי אתם מכירים את הביטוי, הנותן מקבל. זה תמיד כולנו מרוויחים. ויש פה עוד משהו שהוא מאוד חשוב, שכולנו מחוברים. וכשכולנו מחוברים, כשאנחנו עובדים למען אחד, אנחנו בעצם עובדים למען כולם, כי הכל אחד ומאוחד. קשה לתפוס את זה, אנחנו חיים בעולם שיש בו הרבה נפרדות, וזה הרבה מהמקור לצרות שלנו, התפיסה הזאת של הנפרדות, שהרבה ממנה קשורה, מהתחושה הזאת קשורה לחושים שלנו, חמשת החושים שלנו שמתאים אותנו, ונותנים לנו לראות את הדברים בצורה שאנחנו רואים אותם, ולחוות אותם, ולהרגיש אותם, ולשמוע אותם בדרך שאנחנו שומעים. נפלא, הנה, גם שרי פותחת את המצלמה. יופי, נהדר. אז אנחנו היום אנחנו ממשיכים את כרגיל, אנחנו עובדים על החיזוק מערכת החיסון, בתבנית הקבועה שלנו, כאבים, פחדים. היום החלק השלישי שלנו זה הטחול. שהטחול נשמע, מה זה משעמם? ואני רוצה לומר לכם שהטחול זה אחד הדברים המעניינים בעבודה הזאת שלנו. אני עובדת הרבה על הנושא הזה, ובאמת יש תוצאות מדהימות, ולמה טחול? אז אני רוצה שאנחנו נלך, אני אצמד קצת יותר אל המידע בצורה מדויקת שלו, ואנחנו היום פשוט נהנה מזה, רק רגע, איך אני משחרר פה את המסך? כן. רק רגע, סורי. שנייה אחת. אני צריכה לצאת מהמצב הזה של המסך הזה שהוא בצורה של הצגה. אוקיי. יפה. אז אנחנו הולכים, בואו נלך על הטחול. טחול. אוקיי? בואו נראה אותו, ואני רוצה שנתחיל, עוד משהו, רגע, סליחה. אני מבטלת את השיתוף. שוב, זה קשור להגדרות, כדי שנראה רק אותי בריבוע הקטן בלי הזנבות. רק רגע, סליחה. גלרי, בסדר. פשוט יש הגדרות שצריך לעקוב אחריהן. רגע. הנה יופי, רק רגע. ושיתוף מסך. כן, נהדר. עכשיו אתם רואים את המסך? שרק אחד אפילו יתכח, תגיד לי, שרואים? כן, רואים. יופי. אז אני רוצה שאנחנו נלך, נלך אל תפקידי הטחול, ונראה איך זה קשור לנושא שלנו של גוף נפש, כי בעצם זה מה שאנחנו עושים פה, עושים את החיבורים בין גוף לנפש. אז הטחול, התפקיד שלו, זה לפנות תאי דם, עכשיו למה זה חשוב שאנחנו נדבר על זה? שתבינו את הקשר למה שאנחנו בעצם נעשה היום, ואיך זה קשור לחיים של כל אחד ואיתנו, לא רק בהקשר של הטחול הפיזי, הגופני, אלא בהקשר של הגוף נפש שלנו. אז הוא מפנה תאי דם אדומים של פגומים וסקנים, אוקיי? ואו, וסקנים, גם פגומים וגם סקנים. מה זה סקנים? גילם מעל 120 יום. מבחינת הטחול, תא אדום, מעל 120 יום, הוא זקן, צריך להוציא אותו ממחזור הדם. זה חשוב. שתיים, ייצור נוגדנים למלחמה. אמרנו שהנוגדנים נוצרים עם תאי הלימפוציטים מסוג B, אבל גם הטחול מעורב ביצור של נוגדנים, אוקיי? דבר שלישי, הוא גם מטהר וגם מסלק חיידקים ממחזור הדם, בעצם הוא מנקה את הדם, וחשוב מאוד, הוא מחסן חירום גדול לתאי דם אדומים ולברזל, לתאי דם לבנים ולתסיות הדם, בקיצור, לדם שלנו. כל מה שקשור למה שיש לנו בנוזל הדם. זה התאי דם האדומים, התאי דם הלבנים ותסיות הדם, אוקיי? אז יש לו תפקידים מאוד חשובים. רק רגע, אני רואה פה,
הנה, עכשיו אני רואה אתכם, יפה. כל זה, כשאנחנו נגיע לחלק השלישי, נעשה את החיבור לגוף נפש בהקשר של העניינים הספציפיים שלכם. מתי זה יקרה? מיד אחרי שאנחנו נדבר על ה... אתם יודעים מה? אולי לא, אז נדבר עכשיו על זה, ואז נלך לכאבים ולפחדים. תכננתי, כי זה הנושא השלישי, לדבר עליו מיד אחרי, שתכינו את הרשימה. אני אתחיל איתו, ואחרי זה נעבור לדברים שכולנו מכירים, אוקיי? אני לא נצמדת ככה, אוקיי? אני מאוד אינטואיטיבית. בתוכנית היה לעשות זה מספר 3. לא, אנחנו נתחיל עם זה. תכתבו את זה, ואחרי זה נעשה את הדברים המוכרים. יפה. אז אוקיי, מבחינת התחול. כשאנחנו מדברים על התחול, אם אנחנו הולכים לגוף נפש בגדול, אנחנו מדברים על כל מה שאנחנו לא זקוקים לו בחיים שלנו, כל מה שפגום, כל מה שהוא זקן במובן שאנחנו תוכנים ודשים, דברים שאנחנו ממשיכים, כאילו די, כבר נס לחם, זה כבר מבוגר. שוב, זה לא מבחינת הגיל של, של בן אדם, אוקיי? אנחנו מדברים על הגיל של הדברים, הצרות שלנו, די כבר, יאללה, דשנו, לא? כאילו די, הגיע הזמן לסלק את זה ממחזור הדם, כדי לאפשר לדם חדש להיכנס למערכת. זה קשור לכסף בחיים שלנו, אוקיי? בואו ניקח את הכסף, שהוא, זאת אנרגיה כמו כל דבר. אם אני תקועה עם אמונות מגבילות לגבי כסף, ואני משחזרת את הדברים שקשורים להיסטוריה שלי, להיסטוריה של השושלת שלי, לנסיבות חיים שלי, זה לא משנה, אני בעצם לא מאפשרת את המקום הזה של ייצור דם חדש במערכת. אנחנו מדברים פה על סילוק, אוקיי? סילוק של דם חדש, של תאי דם אדומים, זקנים ופגומים, ובמקומם לאפשר לדם שלנו להיות עשיר בתאי דם חדשים. דם זה חיים, אוקיי? דם זה, אפשר לראות גם דם בהקשר של כסף, אפשר לראות את הדם, הרי יש לנו בתאי דם, יש לנו גם את הברזל, יש לנו גם את ההמוגלובין, ההמוגלובין שהוא קושר אליו חמצן, הברזל שבעצם זה סוג של, או אפשר לראות את זה כמגנט, של משהו שאני מושכת לתוך החיים שלי, אני ממגנטת. אוקיי? אם אני מסתובבת עם דברים שנס לחם, אני לא מאפשרת לעצמי למשוך לתוך החיים שלי דברים חדשים. אומרת, אם אני תקועה בעסק שלי, או במשפחה שלי, או בחברויות שלי, או בכל תחום בחיים, אם אני ממשיכה להריץ בתוך הראש שלי, בתוך הסיסטם שלי, דברים שהם כבר הרבה זמן במערכת, אנחנו עכשיו נשתמש בניקוי התחול, בתוך הכוונה הזאת של לנקות את הדם שלנו, לנקות את עצמנו, לאפשר לעצמנו למגנט דברים אחרים שאנחנו רוצים אותם. ברור שכל דבר שאנחנו עושים, מאפשר לנו למגנט יותר דברים, זאת אומרת, זה לא רק התחול, אבל עכשיו אנחנו שמים את הפוקוס של התחול, הכוונה של התחול מתוך התפקידים שלו, שהוא עוזר בייצור של נוגדנים, ברגע שאנחנו מצליחים לייצר נוגדנים, אנחנו יותר עמידים, אוקיי? זה הולך ביחד, אם אני לא עמידה, אז אני גם לא מצליחה לשחרר מעצמי דברים שכבר אני לא צריכה אותם. בסדר? עכשיו, כשאנחנו מדברים על תחול כמאגר דם גדול, זה אומר שאני מסתובבת בתחושה של יש, בתחושה של שפע, בתחושה שיש לי גב, שיש לי עוגן, שאם קורה לי משהו, אני לא מתרסקת. בואו סתם דוגמה. בואו ניקח דוגמאות פשוטות, בואו ניקח חייל בשדה הקרב, נלך על התחול ברמה עכשיו הגופנית. התחול שלנו זה מאגר של דם, אנשים שאם הם סובלים מהתחול, הם אנשים שמועדים יותר לפורענות מבחינת הפגיעות שלהם. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה לנו את האפשרות, את אותו מאגר מחסן שמאפשר לנו בעצם גם בזמן פגיעה, הוא מאפשר לנו לשרוד, לעמוד באתגרים, לעמוד בפציעה, גוף שהגוף יכול לשקם את עצמו. בואו ניקח חייל בשדה הקרב, בן אדם יוצא לשדה הקרב, עכשיו תעזבו עכשיו את הסיפור הפרטי,
אלא ניקח את החייל שיוצא לשדה הקרב, והוא נפצע. הוא צריך לדעת שמאחוריו יש איזשהו גוף שיכול לתת לו מענה במקרה שהוא נפצע. אוקיי? שיש איזשהו עוגן, בסיס, שמאפשר לו לדעת שהוא מוגן, שיש מי שיוכל לעזור לו במקרה שיקרה לו משהו. עכשיו בואו, עכשיו נחזור אלינו הפרטי, ואני צריכה לדעת ברמה לא של הגוף הפיזי, אלא ברמה הנפשית, שגם אם אני עושה שינויים בחיים שלי, או מקבלת החלטות חשובות כאלה או אחרות, אז לא קרה שום דבר. אני מנסה, יש לי יותר אומץ לנסות, בלי לחשוב שכל דבר יגרום לי להתמסקות. אתם מבינים מה אני אומרת? זה המקום הזה שאנחנו יכולים לסמוך ולבטוח על עצמנו, לבטוח בעצמנו. זה המקום. אז מה שאני מבקשת מכם עכשיו, זה להכין רשימה, לא רשימה גדולה, אבל באמת איזה כמה דברים כאלה כבדים, אני כבר הכנתי מראש רשימה כזאת, שדברים כבדים בחיים שלכם, שאתם תקועים איתם, שאתם לא מצליחים לשחרר אותם, בין אם זה קשור ליחסים עם אנשים, בין אם זה קשור לענייני כסף, אני מדגישה פה היום את הנושא הכספי גם. אוקיי? ממש, הנושא של הכסף ממש תכתבו עליו. איפה אתם מרגישים, תקוע לכם העניין הזה? ולמקום הזה אנחנו נעבוד. בעבר לכסף, מערכות יחסים. בעיות, בואו נסתכל על זה כעל בעיות מבוגרות. קודם אמרתי, נס לך. בעיות מבוגרות. אנחנו רוצים להזרים דם חדש באמונות שלנו, בתוצאות שלנו. גם אם כתבתם רק שניים, שלושה דברים, זה בסדר גמור, תזכרו תוך כדי, וכמובן תדרגו מ-0 עד 10, כמה אתם מבחינתכם רואים את זה כבעיה, כמה מתח זה מעורר בכם, או כמה בעיניכם חמורה בעיה. נעבור לרשימת הכאבים, ממש תלכו היום על הדברים שהם הכי בולטים, כל מה שכואב לכם, גופנית ורגשית, זה רשימה אחת. ולדרג מ-0 עד 10. ולהיות הכי ספציפיים, הכי ממוקדים, איפה זה בדיוק הכאב, אם זה פיזי, ואיפה זה בדיוק הכאב, או מה בדיוק הכאב, המהות של הכאב הרגשי. ורשימת פחדים, כל מה שמילת המפתח שלו היא פחד. ממה אתם מפחדים, אם על עצמכם או על אחרים? יופי. אפשר להתחיל לרשום גם בצ'אט, כל האנשים שאתם חפצים בעיקרם, שאתם מכירים, שאתם דואגים לשלומם, שמצבם לא טוב, אוקיי? באמת, רק את אלה שצריך למקד בהם את הפוקוס, ולא עכשיו את כל האחים שלנו, את כל המשפחה שלנו, כולנו זקוקים לזה. אנחנו רוצים את אלה, באמת לשים בפוקוס, את אלה שזקוקים ממש, במיידי זקוקים לריפוי. אנחנו קודם את השם הפרטי, ושם האם, אם ידוע, אם לא, רק שם פרטי, האינטליגנציה יודעת בדיוק במי מדובר.
אוקיי. אתם בהמשך גם תוכלו לכתוב. בואו נתחיל עם המיקוד, איזון וההתחברות שלנו, בדרך שלנו, בדרך של המאסטר טאפינג. אוקיי. בואו ניקח לגימת מים. יפה. יד מונחת על הטבור, לא זזה. להחליף. בעצם, כשאנחנו מדברים על רגע, אני עושה בדיקה של איזון, כן. כשאנחנו מדברים, אם אני חוזרת אל הטחול, אז אנחנו ממש, בואו, כאילו, בתפיסה שלנו ממש דם חדש. להזרים דם חדש בגוף שלנו הפיזי ובגוף שלנו הרגשי. אוקיי? זה הרעיון. עכשיו אני אומרת לכם מניסיון בעבודה שלי, שאני עובדת עם הדברים האלה, כל העבודה, זאת אומרת, כל מה שאנחנו עושים במאסטר טאפינג, ואתם גם רואים את זה פה שיש תוצאות, אבל הדבר הזה באמת עם הטחול, בגלל זה אני עובדת עליו עכשיו, כי אחרי שעבדתי עם לא מעט אנשים על נושא הטחול, ואני רואה תוצאות מדהימות, אני רוצה להקדיש לעניין הזה היום בטח, ואני כל פעם אבדוק אם צריך להמשיך עם הטחול, ונראה אם צריך שני מפגשים או שלושה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו מכוונים את הריפוי לעצמנו, לכל היקירים שלנו, בין גם אלה שמופיעים פה בצ'אט, וגם כל היקרים שלנו, ושיהיו בריאים, הכל בסדר, וכל המכרים שלנו, כל תושבי מדינת ישראל, וכל מה שנברא על ידי הבריאה, על ידי אלוקים, אלוהים, כל אחד מנקודת המבט שלו, אוקיי? הכל חי, צומח ודומם, כל יצירי הבריאה. אוקיי. אז אנחנו נעבור עכשיו אל רשימת הכאבים, תסתכלו על הרשימה הזאת, תתמקדו אינטואיטיבית, תבחרו לכם כאב אחד מהרשימה, אחד בלבד. של עצמנו בלבד? כן, כאבים שלכם. אוקיי. לא על אחרים, אנחנו עובדים על עצמנו, אין לנו פה את האחר. עכשיו, אם... אבל השאלה במקום, אני רוצה פה זה עוד משהו להרחיב פה את התודעה שלנו. אם יש מישהו שסובל מכאבים, שסובל, ברור שאנחנו סובלים גם. אז אנחנו נכתוב, מי שרוצה להתייחס על הכאב שלנו בגלל הכאב שלו. בסדר? אז ברגע שאנחנו עובדים על עצמנו ואמרנו שכולנו מחוברים, אז כשאני עובדת על עצמי שכואב לי על מישהו אחר, זה משפיע גם עליו. המיקוד הוא בעצמנו. בסדר? עכשיו יש פה עוד משהו. בתפיסת המודעות העמוקה, כל דבר שאנחנו פוגשים בחיים שלנו, כל דבר, אוקיי? אבל כל דבר, שמענו, ראינו, גם אם זה בסין או בדאוואי, זה לא משנה. כל דבר שהגיע למודעות שלנו, יש איזשהו חלק בנו ששותף לדבר הזה. כי אם לא, אנחנו לא היינו רואים את זה, ולא היינו יודעים על זה, ולא היינו פוגשים את זה. אז זה אומר שגם כשבן אדם יש לו בעיה, עצם זה שאני מודעת לזה שיש לו בעיה, אני שותפה לזה. והכאבים שלו, המצוקות שלו, וברובד כזה או אחר, נמצאות גם בי. אז זו הזדמנות לרפא את עצמנו, בזכות האחרים, לרפא את עצמנו מחלקים עמוקים שאנחנו לא בכך מודעים להם, אבל כשאנחנו מרפאים את עצמנו, זה גם מרפא אצלהם. אז אל תלכו לעבוד על אחרים, תעבדו על עצמכם. אוקיי. אז תתמקדו בכאב אחד, ומחשבה אחת שעולה לכם, שקשורה לכאב הזה, כאילו למה בכלל אתם בחרתם בכאב הזה? מה אתם יודעים עליו? למה הוא מטריד אתכם? מה יש בו שהוא מופיע מעבר לזה שכואב? מה יש בו שמעורר בכם חוסר נוחות? אני
עכשיו יש פה שאלה, אז שאני מניחה שזה קשור לתחול, שואלת אתי, אם שדיברתי על מערכות יחסים, האם זה ישפר מצב או ירחיק מאיתנו? כשאנחנו עושים עבודה טריפוי, זה לא יכול לקלקל כלום. ואם יחסים מתרחקים, אולי כי זה מה שצריך, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא עובדים בשביל תוצאה מסוימת. אנחנו עובדים בשביל לרפא ולפנות את השטח, שהאנרגיה תזרום כמו נער, ואז הכל בסדר, ומה שנכון שיקרה, אנחנו לא מחזיקים איך זה צריך להיות. בסדר? בגלל זה אין לנו בעיה לעבוד גם על אחרים, ובלי לבקש רשות, כי אנחנו לא מתערבים בגורל של אף אחד, אנחנו לא מכוונים בשום תוצאה מסוימת. יופי. אז איזה רגש מתעורר בכם כשאתם מתמקדים בכאב הזה? כן, יש פה שאלה אם תהיה הקלטה, כן. תמיד, תמיד, תמיד יש הקלטה, אבל כדאי לתופף עכשיו איתנו. אוקיי. כותבת לנו נורית, האוזניים שלי סתומות כבר שבועיים, זה לא כואב, אבל מטריד, אפשר לחשיב ככאב? כן. כל מה שמטריד אותי גופנית זה מבחינתנו כאב. גם אם זה לא כואב פיזי. אוקיי, יפה. אז עכשיו אנחנו נתמקד בסיפור הזה של הכאב. נעשה בית אחד מתוך הסיפור, תהיה בית הכי משמעותי, ונמשיך אל הפחדים ואחר כך אל התחול. אוקיי. אז אנחנו מחפשים את האיבר הראשון במערכת החיסון שמעורב בסיפור הכאב. אני שוב בודקת איזון. יש. עד שש, לא. מזכירה לכם, זה כן וזה לא. עד שש, לא. עד תשע, לא. עשר, 11, 12. מערכת החיסון הנרכשת, המערכת שאנחנו נולדים איתה, אוקיי? המערכת שמתפתחת ומתחזקת ומתעצמת תוך כדי החיים. ככל שאנחנו פוגשים יותר צרות, ככה המערכת הזאת הופכת להיות יותר בולדוזר. אני בודקת איזה סעיף מדובר, עד שתיים, לא, שלוש, לא, ארבע, נוגדנים. אוקיי? יפה. הטיפוף הוא על עצם החזה. אז כבר יש לנו את האיבר, אחרי זה נראה, נדבר עליו קצת, ואני בודקת איזה רגש מעורב בסיפור הזה. קודם כל, באיזה דף זה נמצא? אחד, שתיים או שלוש, אחד לא, שתיים לא, אז זה שלוש. באופן טבעי זה יהיה שלוש, כי זה מה שנשאר. עד ג' לא, ד' כן, עד 16 כן, עד 8 כן, עד 4 לא, עד 6 לא, 7, 8 כפו, לא כפו. אני בודקת אם זה כפו או לא כפו. כפו. מי הכפו? אנחנו? או הדבר שמדובר בו, או האדם שמדובר בו שקשור לקונפליקט. תזכרו, הכאב הוא בסך הכל סימפטום. אנחנו עובדים על הקונפליקטים שקשורים לכאב. מי הכפו? אנחנו. כולנו ביחד, זה רלוונטי לכולנו הכפו הזה. כי עכשיו אנחנו עובדים על המכנה המשותף של כולנו. בואו נתופף את זה. על עצם החזה, אוקיי? כולנו. עכשיו, כיוון שזה אנחנו, אז זכר מדבר, הבנים ידברו בזכר, בנות בנקבה. קפואה, בנוגדנים, אני וגופי, גב זקוף, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת, על עצם החזה, עולים ויורדים, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמור. נפלא. שלוק מים, לגימת מים. אני בודקת, האם יש עוד רגש בנוגדנים? לא. עכשיו תראו, בואו רק שנבין קצת ההקשר של הנוגדנים והקופו והקונפליט. הנוגדנים, אנחנו דיברנו עליהם, הנוגדנים, מה שהם עושים, הם, אני רוצה להראות לכם אותם, שתראו את הצורה שלהם גם.
ומה? הראיתי את זה לא מעט פעמים. איפה? רק רגע. לא, סליחה, זה לא פה, רק רגע, זה לא פה, זה פה. הנה, פה אני צריכה ללחוץ, כן. הנה, בואו נראה אותם, נגדיל. אלה שמסומנים פה בצהוב זה הנוגדנים, אוקיי? והתפקיד שלהם זה, אתם רואים מה שהם עושים, הם באים לאזור שנמצאים בו הפולשים, הפתוגנים, אלה שמזיקים לנו, והם מעקפים אותם וגם מטפלים בהם ומחסלים אותם, עושים את העבודה. והם בעצם מאפשרים את העמידות שלנו, ואת היכולת שלנו להגיד. אז כשיוצא לנו נוגדנים, זה אומר שאני לא מסוגלת בעצם, הגוף שלי, הגוף נפש שלי, לא מסוגלים להגיב כמו שהנוגדנים אמורים להגיב, לבוא, לטפל בבעיה, לדעת מה לעשות, להביא את מי שצריך לעשות כדי לפתור אותה. זה לא משנה, כי זה התפקיד שלהם, גם להגף וגם להזעיק ולחכות עד שכל כלל מערכת החיסון וכל מי שמעורב בסיפור יבוא לעזור. זאת אומרת שמשהו בנו כפו ולא עושה את העבודה הזאת. תסתכלו על זה בהקשר של הקונפליקט שלכם. החיבור הרבה פעמים עושה את הנפילה מהירה של האסימון והמוח משחרר משהו. אוקיי, אז אני בודקת אם יש עוד רגש, לא. עוד דבר בהיבט הראשון שקשור לכאב הזה, לא. עכשיו, זה לא אומר שאין עוד היבטים לכאב ולבעיה שלנו. אבל אנחנו פה, בגלל שזמננו מוגבל, אנחנו עובדים רק על היבט אחד. אבל בחרנו מראש את ההיבט המשמעותי ביותר, זה בהגדרה. גם אם לא אמרתי, זה בהגדרה. את ההיבט המשמעותי ביותר והספציפי ביותר שקשור לבעיה. במקרה הזה לכאב. אז לפני שנעבור אל הפחד, אל הפחדים, ואחר כך אל התחול, בואו נראה אם יש מישהו שיכול, מישהו שיכולים לדווח על איזשהו שינוי, אפילו קטנטן, שקרה עכשיו. אנחנו מרגילים את המוח שלנו להגיב מהר לשינויים, ולצפות מהר לשינויים, זאת תפיסת עולם. לא לחשוב שאם יש לי בעיה עכשיו צריך לחכות הרבה זמן עד שיתעלם. בגלל זה אני מאתגרת אתכם וכל פעם שואלת במהירות, אחרי זמן קצר אני מבקשת מכם לשים לב אם משהו השתנה. יש מישהי או מישהו שרוצים לשתף? כמובן שלא חובה. אבל זה מאוד נחמד. אני יכולה לשתף, אבל עם מצלמה סגורה, סליחה. כשאין לנו מתנדבים, אז גם מצלמה סגורה זה נהדר. אז כאבה לי מאוד הברך, לדעתי ברמה 8-9, ולא יודעת, נעלם הכאב. לא כואב לי. יפה מאוד, תודה שלומי. והנה כותבת לנו אורית, הכאב בטן עבר לחלוטין. ויש עוד מישהו מהמצלמות שיכול להגיד משהו? אצלי היה כאב אגודל, למרות שלא כואב. אז יש לנו רגע, אז יש לנו, הנה, כבר יש לנו עוד מתנדבים, אז יש לנו את לאה, כן לאה. למרות שלא כתבתי את הכאב הזה, כי לא זכרתי אותו, אבל כשהנעתי את האגודל, אז כאב לי בבסיס שלה, ועכשיו נעלם הכאב. יפה. עכשיו, הכאב במקום שרציתי שזה, אז עדיין לא השתנה. כלום? לא, אין אפילו ירידה קטנה? אני לא מרגישה ירידה, אני מרגישה הקצוצים במקום. אוקיי, יכול להיות שתוך כדי התהליך נפלא. עכשיו, זה שלא כתבנו משהו, לא אומר שהוא לא נלקח בחשבון. כי אוקיי, אנחנו עובדים אינטליגנציה אלוהית גדולה שיודעת הכל, הווייז של היקום. אז זה הלך לאן שצריך היה ללכת, גם אם זה לא מה שכתב. בסדר? יופי, תודה סימונה, אנחנו לא מבטרים לך. לי מאוד כאב הגרון, ממש ברמה 8-9, ועכשיו זה ירד לאזור 2. יפה, נו, זה שוב סיכוי שנגיע לאפס. וגם כל הדברים, מה שתופפנו, בעצם נורא התחבר לי גם לדעתי לסיפור הרגשי שעומד מאחורי הכאב הפיזי הזה. יפה, נהדר, יופי, תודה סימונה, איזה כיף, יופי, אז אנחנו עוברים עכשיו, ותהיה לכם הזדמנות כמובן לשתף עוד מעט, אנחנו נעבור עכשיו אל רשימת הפחדים, תבחרו אינטואיטיבית, את הפחד שהכי מתאים לכם ברגע זה להתמקד בו. ממש ככה, תיכנסו לזה בעצם, כאילו למה בכלל,
למה בחרתם בו, למה הוא בכלל ברשימה, מה הופך אותו לכל כך מיוחד את הפחד הזה, שאנחנו נותנים לו תשומת לב. יופי, ופה אנחנו מיד מתחילים לתופף, מאתרים ומתופפים. אז אני הולכת אל אל תרנגולה. למה זה לא? אז אני הולכת, אנחנו נלך ישר לאתר את האיבר הראשון שמעורב בסיפור, ואנחנו עובדים על הפחד, ההיבט המשמעותי והספציפי ביותר של הפחד. לכל בעיה יש מספר היבטים, בין קטנים לבין לפחות אחד, לפחות היבט אחד, ואולי אין סוף היבטים, זה לא משנה, אין לנו מושג. אנחנו עובדים על ההיבט מתוך ההיבטים שיש, כמה שיש, אצל כל אחד זה לא משנה, המשמעותי והספציפי ביותר ברגע זה שקשור לפחד. אז עד שש, לא. התשע, כן. שבע, שמונה, תשע. מערכת העיכול. מערכת העיכול, יש לנו תשעה סעיפים, עד חמש, עד שבע, שמונה, תשע. המי הגס. טיפוף בין האצבע והאגודה, אוקיי? פה, בצורה הזאת. פשוט, אני מראה לכם את זה, זה לא כך, בצורה הזאת, אוקיי? בהמשך, יש לנו פה את האגודה, את האצבע, הווי שיש לנו פה, ממשיכים קצת למעלה, ומתופפים או עם שתי אצבעות או עם ארבע. לא משנה באיזה יד? לא משנה באיזה יד. ולגבי כל הטיפופים, לא משנה באיזה יד. אוקיי, עכשיו אנחנו נלך אל הרגש שמעורב בסיפור, באיזה דף זה, הראשון, שני, רק הראשון, זה שני, שני. עד ג' כן, א', ב', ג' כן, עד 16 כן, עד 8 כן, עד 4, עד 6 כן, 5, 6. מכיל או לא מכיל. אני בודקת, אנחנו תמיד בודקים, מזכירה לכם, אנחנו תמיד בודקים את זה, אם זה כמו שזה מופיע או לא. לא אם זה ההפך, או לא. אני לא יכול להיות גם מעלה אחת מהדבר הזה. זאת אומרת, לא מכיל, בקטנה לא מכיל. אם אני אומרת ההפך ממכיל, זה בעצם אני לוקחת בן אדם שהוא לא מכיל בכלל, וזה לא יהיה נכון. אז זה לא מכיל, כמה לא מכיל, זה לא משנה. אם זה לא מכיל, אז אני בודקת, מכיל, לא מכיל, לא מכיל, אוקיי? לא מכיל, זה מגיעים ללא מכיל. מי לא מכיל? אנחנו, או האדם, או הדבר שמדובר בו, או הנסיבות, אנחנו לא יודעים. אנחנו, אנחנו. כל אחד מאיתנו עם הפחד שלו. יפה. אנחנו צריכים לתופף את זה, אוקיי? האיבר היה המייגס, אוקיי? אז אני פשוט פה מתופפים. עכשיו תראו, אני רוצה להגיד פה משהו בהקשר לגוף נפש. המי הגס קשור, אולי פשוט תחבר אתכם אל הדבר הזה, וכל אחד יראה איך זה קשור אל העניין שלו. המי הגס זה חלק ממערכת, הוא סוף מערכת העיכול. כל מערכת העיכול מבחינת גוף נפש קשורה לדברים שקשה לנו להקל אותם. עכשיו, ככל שמשהו, הוא נמצא ככל שאנחנו נמצאים בתחתית, כי המערכת העיכול מתחילה בפה ומסתיימת בפי הטבעת, ככל שאנחנו נמצאים יותר נמוך במערכת הזאת, כך אנחנו מדברים על קונפליקטים שהם נשארים יותר זמן. קונפליקטים קשים לעיכול, במעי הגס אנחנו מדברים על תחושה מאוד קשה של בגידה, של משהו מלוכלך, של מניפולציות, של משהו שקשה לסלוח עליו, קשה להעביר אותו, טינה, כעסים, תחשבו על זה במושגים האלה, אוקיי? בואו נתופר. לא מכיל, או במקרה זה רגע, לא מכילה, אנחנו בנות, בנים, לא מכיל. לא מכילה במי הגס. לא מכילה במי הגס. אני וגופי, רק רגע, כן, צריך לסגור מיקרופונים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. נהדר, בואו ניקח לגימת מים. זה
מיקרופון, שיקרופון. אני בודקת, האם יש רגש נוסף במייגס? לא. איבר נוסף שמעורב, שקשור ומעורב להיבט הראשון של הפחד? לא. עכשיו אני אומרת, בואו תניחו לפחד, כי זה קשה להתחבר לפעמים לרגשות ולשים לב לשינויים בהם. אבל בואו נלך, תלכו לרשימת הכאבים שלכם, בעיקר לכאבים הגופניים. כי אלה מדדים יותר אובייקטיביים. תסתכלו על הרשימה, על כל הרשימה של הכאבים, ותראו אם משהו השתנה פה ושם בחלק מהכאבים שלכם. אפילו בקטנה. אל תחפשו מהפכות, ממש דברים קטנטנים. יש מישהי, הנה, כותבת לי, גאוני הלך הכאב ראש. נהדר, איזה יופי. בשביל זה אתם פה יחד איתי, ועם שלומית, ועם סמדר, ועם כל הרשימה שעוד תהיה של אלה שינחו אותנו. אנחנו קצת מתעכבים עם זה, אבל זה יקרה. אוקיי. מי רוצה לשתף אותנו כרגע פה, בדיבור, לא רק בכתיבה? לי היה כאב בכתף, ירד, היה ב-8, ירד ל-4. יפה, אז יש עוד סיכוי שזה יהיה 0 עד סוף המפגש. נפלא. אין. תודה לך. מי עוד רוצה לשתף? ומומלץ לשתף. כל שיתוף כזה הוא מרחיב את הלב, אבל מחבר אותנו לאמונה בריפוי שהוא יכול להיות גם מהיר. אוקיי, הזדמנות אחרונה, לא לקחתם, אנחנו ממשיכים. אז אני מזכירה לכם עכשיו שאנחנו עם התחול. הכנתם רשימה, נכון? לטובת אלה שהתחילו איתנו מאוחר. הנושא המיוחד שלנו זה התחול. דיברתי על התחול בהקשר לתפקידים שלו, אוקיי? התחול מטהר את הדם ומנקה אותו, התחול, התפקיד שלו זה לפנות מהדם, לסלק אפשר לומר, את הכדוריות האדומות, הסכנות והפגומות, כדי לאפשר לכדוריות דם חזקות, בריאות, חיוניות, לעשות את העבודה עבורנו, אוקיי? התחול קשור גם בייצור של נוגדנים, והתחול הוא גם מחסן, הוא בעצם מאגר של דם. הוא מאגר, מבחינתנו, זה מאגר של חיים, אוקיי? תחשבו על תרומות דם. אז אנחנו פה בעצם, יש לנו את האפשרות, כאילו שיש בנו את התחושת ביטחון הזאת, אותו מקום שמאפשר לנו להתחדש, להשתחרר מדברים שהם כבר סקנים בחיים שלנו. אז אם יש לכם דברים סקנים, לא אנשים סקנים, אלא בעיות סקנות, אז בהקשר למערכות יחסים, וביקשתי גם להתמקד בנושא של כסף, שתקוע לכם, תקוע לכם העובר ושב, תקוע לכם, אני מדברת לכם, זה אנחנו, העובר ושב, החסכונות, המשכורת, כל דבר שקשור בכסף. היום אנחנו ממש שמים את הדגש גם על כסף. אז ממש להתמקד, זאת אומרת, זה לא לכתוב את זה כללית, אלא ממש ספציפית, איפה אתם תקועים עם בעיות, או משכנתה, שאתם ממש תקועים עם בעיות שקשורות לכסף, תהיו מאוד ספציפיים. אבל משהו שאתם מתמודדים איתו הרבה זמן, ואתם די מספיק, הגיע הזמן להתחדש. להתחדש בתוצאות, להתחדש באמונות, בתחושת יכולת, ובכל מה שקשור בזה. דם זה תחושת של כוח, של חיוניות, בריאות. חיים, דם זה חיים. יופי. אז עכשיו מתוך הרשימה שלכם, בואו נתחיל קודם כל, לא, רגע, שואלת פה אורלי דווקא כסף, לא, גם כסף, כי דיברתי קודם, מערכות יחסים, בכלל, כל דבר שתקוע לנו, ודי כבר בא לנו גם להעיף את זה מהמערכת. אנחנו לא מצליחים, אבל בא לנו לנקות אותו. אבל אני רוצה שכן נתמקד גם בכסף, אז אני רוצה שנתחיל עם כסף. אנחנו נעבוד גם על דברים אחרים. אבל עכשיו כולנו ניקח איזשהו היבט, אחד שקשור בכסף. לא שפע באופן כללי, כסף.
משהו שתקוע לנו, משהו שמטריד אותנו, משהו שהוא כמו קוץ, ואנחנו לא מצליחים להשתחרר ממנו. אוקיי? בזה תתמקדו. וכמה זה? מ-0 עד 10. עכשיו אנחנו לא מתמקדים באחרים, מתמקדים רק בעצמנו. אל תעזבו את האנשים האחרים, בואו נתמקד בעצמנו. ההתמקדות בעצמנו עוזרת גם לאחרים. אני פשוט מגיבה לדברים שנכתבים בצ'אט. יופי. אז אחרי שיש לכם, אז אנחנו מתופפים. עכשיו אני הולכת לחוברת שלנו הגדולה, ומשם אנחנו, אני רוצה, רק רגע, עכשיו את חול הוא גם חלק, רק רגע, בואו נראה, רק רגע, את חול, אנחנו כבר ראינו אותו, הוא חלק ממערכת החיסון, אוקיי? אז אנחנו מתמקדים בו, והנקודה תיפוף היא מתחת לבית השכם. זה מה שאנחנו צריכים לדעת. ועכשיו אנחנו אומרים, אני רוצה להזכיר לכם איך אנחנו גם עובדים. מבחינתנו עכשיו התחול זה יושות, זו ישות. זה איבר שהוא ישות, שהוא בעצם איתו אנחנו עובדים. אנחנו לוקחים עכשיו את התחול, אין עכשיו את איריס, אין אף אחד מכם, אין בן אדם, יש רק את האיבר שלנו, ומבחינתנו הוא ישות שהיא נראית כמו איש קטן. אנחנו עובדים עליו ישירות, כאילו אין את שאר הגוף שלנו, יש רק את האיבר הזה, ורק איתו אנחנו עכשיו מדברים. זה כאילו, תחשבו, שכמו בניתוח נגיד, לא עושים את זה, אני חושבת שלא עושים, נגיד שעושים ניתוח, מוציאים עכשיו את התחול של הבן אדם, שמים אותו על השולחן ניתוחים, ועובדים על התחול. זה מה שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו בחוץ, התחול נמצא פה על הבמה. אוקיי? זאת הכוונה שלנו, הכל זה בתודעה ובכוונה. יפה. אז עכשיו אנחנו עובדים על התחול, וכל מה שנעשה קשור לה. אנחנו על הדרך. רגע. הנה, דברי הגוף, יפה. אז אני בודקת עכשיו את החוסר, כי אנחנו מדברים על חוסר איזון. אז אני בודקת עכשיו איזה איבר מעורב, והראשון שמעורב בחוסר האיזון של התחול, כי אמרנו שהתחול עכשיו מבחינתנו זה כמו איש קטן, אז האיבר של התחול, צד ימין, לא, פלג גוף אמצעי, אז זה שמאל, פלג גוף אמצעי, לא, אז זה תחתון. עד 5, כן, עד 3, כן, 1, כן, אגב, כל דבר כזה פה, כל סעיף פה, הוא בעצם מערכת שיש בה לא מעט סעיפים, אגן. תראו כמה סעיפים יש לנו באגן. אני בודקת איזה סעיף. עד 10, כן. עד 5, כן. עד 3, כן. 1, 2, 3. אנרגיית החיים, אוקיי? מבחינתנו, לא משנה פה, זה בשביל התלמידים שלנו, כשנמצאים פה חלקם, כל מה שהוא מופיע עם טלטן, הוא מבחינתנו קישור. אנחנו פה לא, כרגע זה לא רלוונטי, אני עכשיו רוצה לבדוק איזה, אחרי זה אני אסביר גם למה קיבלנו אנרגיית חיים, מה המשמעות של זה ומאסטרטאפים, עכשיו אני בודקת עם איזה חוברת אני עובדת, תדרים או מחשבות רגשות, אנחנו לא עובדים בחלק הזה. תדרים, כן. אז אנחנו נבדוק איזה תדר ראשון מעורב בסיפור, באיבר הזה שנקרא מבחינתנו איבר וירטואלי שנקרא אנרגיית החיים. צד ימין, כן. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 17, כן. 16, כן. 16, הניסקל. התדר הזה מדבר על, על קושי להיפרד, קושי, תקשיבו, זה פשוט מדהים הדבר הזה. תראו מה יוצא לנו פה. זה קושי, זה, אוקיי, געגועים למשהו, אוקיי? או למישהו או למשהו, לחיות בעבר. קושי להיפרד מאנשים חפצים, תקיעות, האחזות, משהו שקשה לשכוח אותו ואנחנו משחזרים אותו. חוסר, אוקיי, לא מתקדמים, לא מתעדכנים, לא משחררים רגשות. העבר ורוד יותר מההווה, הזיכרונות שלו מרפים. אוקיי, בואו, תזכרו על מה אנחנו מדברים, זה בדיוק המהות שאנחנו מדברים, של דברים שאנחנו לא מצליחים לשחרר אותם, אוקיי? אז אנחנו לא נחפש את הסעיף הספציפי בתדר הזה, פשוט נתופף אותו. אז בואו נתופף כולנו, העבר הראשון, אנרגיית החיים. אוקיי, אנרגיית החיים
שנייה, בהקשר לסיפור שלכם, כל אחד, בעצם בגדול, זה כאילו מין state of mind כזה, זה כאילו מין הוויה, זה משהו כזה שהוא, זאת ההוויה שלי, מין הוויה, בהקשר לבעיה הזאת, זה המצב הבסיסי שלי, של לא משחררת, משהו תחוע שמה, אוקיי? כל מה שציינתי, כל מה שציינתי ברשימה הזאת. אתם יכולים למצוא את עצמכם בתוך הרשימה הזאת? ברור שתהיה, נכון? בואו נדוף רק רגע, יש לנו פה מיקרופונים פתוחים, אז רק שנייה. בואו, אל תיגעו במיקרופונים בבקשה, כי לפעמים אתם בטעות נוגעים, ואז אתם לא מודעים לזה ששומעים אתכם. אז בואו נתופף את זה, אנרגיית חיים מתחת לעצמות הבריח, אני מזכירה לכם שאנחנו מתופפים, אנחנו בדום, פותחים חזה, אוקיי, אני רוצה להוסיף היום עוד משהו, בואו, רק על היציבה שלנו. תראי, זה לא היה מתחת לבית השכי? לא, התחול זה מתחת לבית השכי. אוקיי. אני אמרתי לכם שנקודת הטיפוף של התחול היא מתחת לבית השכי, אבל עכשיו אנחנו לוקחים את התחול, אם הוא יצא לנו, התחול של התחול, אז אנחנו יודעים שנקודת הטיפוף היא פה, אבל עכשיו אנחנו מתייחסים לתחול כאילו הוא איש קטן, וכל האיברים האלה הם של התחול, לא שלנו, אוקיי? זה ברור. יפה, עכשיו לגבי היציבה שלנו, אני רוצה להוסיף פה עוד משהו, אוקיי? אז דיברנו על גב זקוף וחזה פתוח, ואנחנו ממש, וזה חשוב, הכוונה שלנו חשובה, וגם היציבה. אנחנו במצב של קבלה, אבל בואו נוסיף לדבר הזה גם את המודעות שאנחנו מושכים את הצלעות שלנו, לא רק פותחים אותם, אלא ממש מושכים אותם כלפי מעלה. והראש נמשך גם כלפי מעלה, אומרת, אנחנו במין התארכות כזאת. אני אומרת את זה, הגוף לומד את זה, המוח לומד את זה, ולאט לאט הדברים גם יראו ככה. בואו נתופף. תדר 16, אוקיי? באנרגיית החיים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נסדר את תקופת המצלמה. אוקיי, לגימת מים. אני בודקת, האם להמשיך עם... יפה. כותבת עד המדהים, כתבתי לשחרר אבל וזיכרונות מהעבר. ויצא לנו 16. התדר הזה, הניסקל. מדהים, אין פה שום דבר שהוא מקרה. אוקיי, אז אני בודקת אם אנחנו ממשיכים לתדר נוסף באנרגיית החיים, לא. האם יש, אני מזכירה לכם שזה ההיבט הראשון שקשור לסיפור, בהקשר לכסף, עכשיו אנחנו מתמקדים בכסף. אז אני בודקת אם יש איבר נוסף שמעורב בסיפור הזה, כן, בהיבט הראשון. יהיו לנו, אני מקווה, עוד היבטים. אז אנחנו הולכים לחפש אותו. בצד ימין, לא, אז זה בשמאל. פלא גוף אמצעי, לא, אז זה פלא גוף תחתון. עד 5, כן. עד 3, כן. 1, כן. אגן, עוד פעם אגן, רק השאלה איזה סעיף. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 7, לא. 8, סליחה, עד 7, כן? פה, אני צריכה להיות מפוקסת מה אני שואלת, אז בואו שוב, עד 5, לא, עד 7, לא, 8, לא, 9, 10, כלי דם, פשוט זה קטגוריה, אנחנו מדברים על עורקים, אוקיי? על עורקים, עורקים הם שייכים לכלי הדם, עורקים. והטיפוף שלנו במקרה הזה הוא על עצמות האגן. אז בואו נראה על עצמות האגן איפה הטיפוף. אוקיי, בואו תסתכלו. פה. באזור של הכיסים של המכנסיים, באזור של העצמות, פשוט העצמות של האגן שם. גם אם אנחנו לא מרגישים את זה, זה האזור. כאילו, יכולים לראות, זה בערך הכיוון. אין לנו שום דבר, לא צריך לדקדק, כי אנחנו ממילא משתמשים בשתי כפות ה... ידיים, בכל האצבעות בשביל לתופף. ואז אפשר להזיז את ה... אנחנו פשוט יכולים להזיז את הידיים
פשוט להזיז אותם, קצת פנימה, קצת פנימה, קצת החוצה, קצת למעלה, קצת למטה, ואנחנו שם. אז אין מה לדאוג שאנחנו מפספסים משהו. אוקיי? לא הבנתי איפה, לא שמתי לב. הנה, באיור. תראה את האיור? כן. פה. קדימה, איפה שהכיסים של המכנסיים? אוקיי? איפה שעובר הקו של התחתונים? אוקיי, ההגדרה, כי התחתונים מגדירים את קו האגן. אז על הקו שם באזור. ואני חושבת שהאיור ממחיש את זה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו הולכים לחפש את ה... אני בודקת באיזה חוברת אנחנו עובדים, תדרים או מחשבות, תדרים? כן. עד 10? כן. עד 5? לא. עד 7? לא. 8? וואו, אני אוהבת את זה. צ'יקורי, אוקיי? בוא, אני, אתם יודעים, עזבו, לא צריך את זה, אני אדבר עליו. אני אוהבת לדבר על התדר הזה. התדר צ'יקורי, ותראו איפה כל אחד מכם זה יושב אצלו. התדר הזה, קודם כל קיבלנו עורקים. עורקים הם אלה שמזינים את, בעורקים, אוקיי? זורם הדם שמזין את כל התאים, אוקיי? כי הדם זורם בעורקים עד שהוא מגיע אל התאים, אל כל תא ותא בגוף, ומזין אותו. איך הוא מזין אותו? בכל תא יש נימים, הוא מתפצל, העורקים מתפצלים אל נימים קטנים, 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 כמו רשת, שעוטפת, תאמינו לי, אני לא מורה לביולוגיה, אוקיי? עוטפים את התא, אוקיי? עוטפים את התא, ובצורה של פיאפוע, למדנו את זה בביולוגיה, שלמדנו מזמן, ובצורה של פיאפוע, זה נכנס, הדם נכנס לתוך התאים, לא זרם של דם, אם היה זרם של דם, הדם היה כנראה שהתא היה מתפוצץ. אז זה פשוט מפעפע ונכנס, מה שצריך להיכנס, להזין את התאים, אוקיי? תזכרו שאנחנו מדברים על התחול, זה העורקים של התחול, אנחנו מדברים עליו. עכשיו, למה צ'יקורי? הצ'יקורי זה תדר שמדבר על כלות, על נזקקות, על חוסר ישע, על הצמדות לאנשים שיתנו לנו, שיעשו בשבילנו, אוקיי? שיצילו אותנו, יושיעו אותנו, שיאהבו אותנו, שיתנו לנו הכרה. אתם יכולים להתחבר לזה? אוקיי? זאת אומרת, כל המקום הזה של תלות, כאילו, זאת אומרת, מה זה אומר? שאני, עכשיו אנחנו מדברים דרך התחול, שהתחול, אני, עכשיו אנחנו התחול, שאני התחול בעצם, לא יודע לספק, דיברנו על דם בהקשר של חול, לא יודע לספק לעצמי את מה שאני צריך כדי לעשות את העבודה שלי בצורה הטובה ביותר. אוקיי, אבל עכשיו תזכרו שהחול הוא חלק מהגוף שלנו, אז זה מדבר עלינו, זה לא רק מדבר על החול, הוא שלנו. אז בואו נתופף את זה. הנה, כותבת סיגי, אני ממש תלויה במישהו לגבי המשכנתא, לא תלוי בי מקסים. זה צ'יקורי. כל מקום שבו אנחנו תלויים, צריכים ש... עכשיו, למה אני מספרת לכם את זה? כי כולנו במקום הזה, אוקיי? בכל... ואם לא בזה, אז במשהו אחר בחיים. אבל כשאנחנו נזכרים בדבר הזה, בחיים שלנו, הנה, אופס, אני תלויה, שמישהו יגיד לי שהוא אוהב אותי, שמישהו יגיד לי שהוא מעריך אותי, שמישהו יראה לי ככה, מישהו יראה לי ככה, לא משנה באיזה תחום, אם זה בעבודה, בחיים, שהילד שלי, הילדה שלי, הבעל שלי, האישה שלי, ההורים שלי, זה לא משנה. בכל מקום שאנחנו מזהים את זה, אנחנו אומרים, רגע, פוס, עוצרים. נכון שזה מה שאני, זה האוטומט? דיברנו מקודם על state of mind גם, אבל אני עוצרת את זה ואני אומרת, רגע, אוקיי, זה ככה עכשיו? אבל אני פתאום זוכרת שזה זה מקום, זה פשוט מקום לא בריא להיות בו. ולהתחבר למקום הזה שרוצה, אנחנו נושיע את עצמנו, אנחנו, אף אחד לא יכול באמת להציל אותנו. אף אחד לא יכול, זה, מישהו, זה שמישהו יעריך אותי, אם אני לא מעריכה את עצמי, זה לא יעזור. זה שמישהו יאהב אותי, לא עוזר לי, לא עוזר, אני לא ארגיש את זה. אני צריכה שהדברים יקרו מתוכי, ולא כי מישהו מספק לי משהו. אוקיי? יפה. אז אנחנו נתופף את זה. עורקים מתחת לכתפיים. אבל רגע, זה היה, סליחה, זה היה באגן, אז אנחנו מתופים על עצמות האגן. מה שהראיתי קודם. על עצמות האגן, אנחנו נגיד פשוט את התדר הזה, נגיד אפילו את השם שלו, אני לא יודעת למה אני אוהבת אותו. תדר 8 צ'יקורי. תדר 8 צ'יקורי.
רק רגע, רק רגע, אנחנו נסגור את המיקרופונים. צ'יק, אוקיי, שוב, סליחה. תדר 8 צ'יקורי. בעורקים, באגן, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוד. נהדר, בואו ניקח מים. עכשיו תראו, יש משמעות גם איפה הדברים מופיעים, באיזה חלק בגוף. זה יצא באגן. כשאנחנו מדברים על האגן, אנחנו מדברים על הבסיס. אנחנו מדברים על צ'קרת בסיס, אנחנו מדברים על דברים בסיסיים, על דברים שקשורים בהישרדות שלנו. אוקיי? עכשיו, מבינים, לא מבינים, אני אומרת את הדברים, יש לנו את החלקים שקולטים ומבינים על מה מדובר. נדע. אני בודקת האם אנחנו מחפשים תדר נוסף, נו, איפה זה היה? בעורקים, באגן, מראה שכן. נחפש את התדר הנוסף. חוברת תמר, תדרים. ימין, לא, אז זה שמאל. עד 29, לא. עד 34, לא. עד 36, לא. 37, לא. 38, ווילון. אני לא, מקוצר הזמן פשוט מדבר עליו. אז רק רגע, אני חוזרת אליכם. עכשיו אנחנו מדברים על התדר הזה 38, של תמציאות ברחבה. תדר 38 מדבר בגדול, אוקיי? על תחושה של חוסר אונים, חוסר יכולת, ויתור מראש, כניעה. תחושה שהדברים זה גדול עליי, לא מסוגל, חוסר על מקום שאני לא המנהיגה, אלא מובלת, חוסר ודאות, חוסר שליטה, תחושת קורבנות, מרמור, חוסר שביעות רצון, אוקיי, בגדול, שבת אנחנו יכולים למצוא את עצמנו בקלות בדברים האלה, אוקיי? יפה, בואו נמשיך עם התוקפים. על האגן, על עצמות האגן, אני כותבת לנו אורית מדהים, אפשר להתחבר, אפשר. נתופף, אני מזכירה לכם שאנחנו מזדקפים, פותחים את החזה, אוקיי? מתארכים גם, מגביהים את הצלעות, נושמים ואומרים. אוקיי. תדר 38, ווילו, בעורקים באגן, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מים. כותבת ציונה שזה מה שאמרתי, זה כאילו כל מה שאמרתי מתאים. כי באמת כל הדקויות, זה רק דקויות, כי המהות היא אותה מהות. ואני בודקת האם להמשיך תדר נוסף בעורקים באגן, כן, מראה שכן, זה יופי. תור ימני, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, לא. 9, כן. 9. קלמטיס, אוקיי? התדר הזה מדבר בגדול, ותראו איך זה מתחבר לכם, על, על, על תחושה של חוסר חיבור, חוסר קרקע, חוסר קרקוע, חוסר נוכחות. מין משהו כזה שהוא יכול להיות משהו כזה, מין באוויר כזה, משהו מין תחושה כזאת שאין אין קרקע, אין על מה ממש לסמוך. הכל מין, הכל באוויר. אוקיי? יפה. בואו נתופף את זה על עצמות האגן. תדר 9, אני מזכירה לכם, דום. תדר 9, קלמטיס, בעורקים, באגן. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. יפה. אני בודקת האם להמשיך למצוא עוד תדר בעורקים באגן, מראה שכן. יפה. אני לייק איט. אז בואו נראה אם זה בצד ימין או שמאל, ימין. עד 10, לא. עד 15, כן. עד 13, לא, 14, כן. הדר, התדר 14 הדר,
תגידו, בואו תראו איפה אתם מתחברים, זה מעניין. זה תדר שמדבר על ההרגשה, על מקום של, בגדול, בן אדם שמרגיש שהצרכים שלו לא מעניינים את אף אחד, לא רואים אותו, שקוף. עכשיו, זה לא אומר על כל החיים, אנחנו מדברים רק בהקשר לנושא הזה של הכסף, הספציפי הזה שאתם התמקדתם בו, אוקיי? תחושה הזאת, אוקיי, אולי מגיע לי נגיד, אבל לא נותנים לי כי לא רואים אותי. אוקיי, אולי אני עושה הרבה דברים, אבל אף אחד לא רואה, לאף אחד לא אוכפת, הצרכים שלי לא מעניינים. אולי גם, יש פה עוד דברים שקשורים לתדר הזה, אולי גם אני קצת נרקיסיסטית, קצת אולי עסוקה בעצמי מאוד, אולי אני מדברת יותר מדי, אוקיי? מן מקום כזה שאם אין לי מי לי, ואז אני הופכת להיות אנשים, אנחנו הופכים להיות מין תובענים כאלה, בתוך המקום של המחסור, שלא דואגים לנו, שלא רואים אותנו באמת. אז בואו כל אחד יתחבר למקום הזה, נטופה. על עצמות האגן עורקים. תדר 14, הדר, בעורקים, באגן, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בואו ניקח מים. בדקת. האם יש תדר נוסף בעורקים? כן. זה כנראה, לפי השעה, זה יהיה, נראה לי, האיבר האחד שאנחנו עובדים איתו היום על החול, ואנחנו נמשיך כנראה בשבוע הבא, אבל נבדוק את זה. רגע, בוא. אבל לא אמרת שעובדים גם על משהו שהוא לא... לא רק אמרת שנגיע גם למשהו שהוא לא כסף, אמרת להתמקד בכסף. רגע. אמרתי גם את זה, אבל כרגע אנחנו מונחים אינטליגנציה אלוהית גדולה, וזה משאיר אותנו על הנושא הזה, לא נותן לי ללכת מפה, אז אני ממשיכה. אבל אני אמרתי, זה לא שהמפגש הזה הוא מפגש אחד. אמרנו שאנחנו מקדישים כמה שצריך מפגשים לנושא. לפי מה שהאינטליגנציה הגדולה מראה, אז אני כבר בודקת עכשיו, האם במפגש הבא אנחנו ממשיכים עם התחול, מראה שכן. למשל, לגבי הריאות, היה מפגש אחד, זה אמר לי שלא צריך עוד, הראה לי שלא צריך עוד. אז זה לא, לא, לא משנה מה עכשיו, הרשימות האלה רלוונטיות גם לשבוע הבא. בסדר? עונה על השאלה, אורלי, כסף לא מעניין אותך? לא, יש, לא אמרתי שלא מעניין, אבל יש דברים שיותר שאני מרגישה שתוקעים אותי מה שכסף. בסדר, אבל... בכוונה, כאילו, אז למה לא כל אחד, כאילו, לא, למה... אבל... כאילו, כי אמרת נעבוד על כסף, נגיע גם לדברים אחרים אחר כך, וכאילו, אני מרגישה שיש דברים שהרבה יותר תוקעים אותי מהעניין של הכסף. נכון, אבל... תמיד יש כסף. כן, רגע, שנייה אחת. אבל אני אמרתי, זה לא, אנחנו פה רצים למרחקים ארוכים. אמרנו שנעבוד על התחול, אוקיי? אנחנו נעבוד גם על מערכות יחסים, אבל אמרתי שאנחנו נתחיל עם הכסף, וכרגע זה מראה להמשיך עם זה. עכשיו, כיוון שהמפגש נגמר ב-10 וחצי, אז אי אפשר יהיה לעבור למערכות יחסים, אז יהיה מפגש הבא. אבל אם, בואו נעשה דבר כזה, אם, כמו שעכשיו אורלי מעלה, שיש נושא שהוא דחוף ואני לא יכולה להתפנות לנושא אחר, אז תעבדו על משהו אחר. אז חבל שלא אמרתי לך את זה קודם. אבל לדעתי, הדבר הזה, כי כסף זו מהות אנרגטית, זה אותו דבר, גם כשאני עובדת על זה, זה נכון לגבי הכל. זה לא משנה. אנחנו מדברים על כסף, זה לא על הפיזי כסף רק. כי כסף קשור לאנרגיה. זה הכל אנרגיה והכל תודעה. אוקיי? אז זה לא משנה איך אנחנו עובדים על הדברים. פשוט אנחנו, זה נושא שלא נגענו בו בכלל נושא של כסף, וזה כן נושא שמטריד את כולנו. אז יש מקום גם לזה, והתחול הוא קשור לדבר הזה גם, בעיניי, ככה אני עובדת עם זה. בסדר? אז אני רוצה שנתקדם כדי שנספיק עוד. אז מה יצא לנו שלא יצא לנו? לא, עוד לא יצא, נכון? יפה. טור ימני? לא. אז זה שמאלי. עד 29, לא. עד 34, לא. עד 36, כן. 35, 6. אוקיי, תדר? 36, וואי, טוב. עכשיו בואו, גם זה, יש על זה הרבה מה להגיד, אז אני אגיד בתמצית את הדבר הזה. זה תדר שמדבר על
על נושא של קושי בבחירה של כיוון בעבודה למשל, כל נושא של ייעוד, שליחות, כיוון בחיים, מקום של ילדותי הוא תחושה שאני ילד בעולם גדול, ואני לא יודע לאן לפנות. הדשא של השכן ירוק יותר, תמיד אצל האחרים זה יותר טוב מאשר אצלי, תמיד אני ארצה את המשהו שיש לאחרים ולי אין. מה עוד? חוסר איזון, כאוס, אוקיי? אני אומרת כאוס כי אומרים כאוס ולא כאוס, בדקתי את זה, אוקיי? רק שתדעו, שלא יפריע לכם בראש, אני אומרת כאוס כי אומרים כאוס ולא כאוס. המקום של, כל המקום הזה של, יציאה מאיזון, זה יכול להיות גם סוג של טרפת, התנהגות של שיגעון, בלבלת, כל המקום הזה של לא מוצא את הידיים ואת הרגליים. תנסו למצוא את עצמכם סביב זה, בהקשר לנושא הספציפי הזה. בואו נתופף את זה, על עצמות האדם. תדר 36, wide out, בעצמות האגן, סליחה, בעורקים באגן. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בואו ניקח מים. ואני בודק, ואני גם מראש אומר, נכון, נכון, אני מדברת עם האינטליגנציה הגדולה, אני אומרת, נכון שהזמן שלנו ממש, מסתיים תכף, אבל האם יש תדר נוסף חשוב לתופף אותו עכשיו בעורקים? אז זה לא. אנחנו בפעם הבאה נתחיל משחק חדש, מה שיצא יצא. אבל רגע, אנחנו עוד לא מסיימים. קודם כל, אני מבקשת מכם, זה משהו שאנחנו, הזמן יראה אותו. אבל בואו תלכו אל רשימת הכאבים הפיזיים, המופניים, רק לגוף, ותראו אם יש דברים שהיו וכבר אינם, או שהיו והם כבר פחות. ואני אשמח לשיתופים. מי רוצה לשתף? מי רוצה לשתף? ואל תגידו לי שאין, אין מצב שאין. יאללה, מי קופץ למים? אני יכולה לשתק. היה לי גירוד ב... רק רגע, עם מי מדבר? טליה? טליה, כן. כן. היה לי גירוד בגרון, אלרגיה כזה, ואני מסתכלת, ועכשיו ממש הגרון שלי, אני לא מרגישה שיש לי בעיה שם. יש, איזה יופי, נהדר, נהדר. תודה, טליה, תודה רבה. בתיה, רצית להגיד משהו? רק אלו לא שומעים, תפתחי את המיקרופון. בדרך כלל שאני שואבת הרבה, אני מרגישה כאבים בעצם הזנב, אבל כאילו אין עכשיו, אני לא, אני שואבת פה הרבה זמן, ואין לי את הכאב. ואין. אני יודעת אם זה זה, אבל אני חושבת שמקווה שזה זה, אני יודעת. בוודאי שזה זה. זה לא אומר מה יהיה מחר, זה אומר שעכשיו אין. וזה לא בגלל שאנחנו, בגלל שעשיתי לך מסאז' בגן, ולא בגלל שלקחת כדור או משחה. אוקיי, רק בגלל עבודה אנרגטית תודעתית. זה מה שאנחנו עושים במאסטר טאפי. את יודעת? כן, כן. כן. אוקיי, מי עוד רוצה לשתף? יאללה, פינאלי. עוד אחד, רק עוד אחד. שרי, את מזמן לא משתפת אותנו פה. הייתה תגובה שהפגזת וזהו. אני כתבתי, אבל כתבתי שכאבי צוואר היו לי מ-8 ירד ל-2. היי, לא ראיתי, פספסתי. עכשיו כתבתי. אוקיי. מה עוד? יש עוד משהו? ואני אגיד לך, האמת שבאמת רציתי לשתף, אני כאילו ברשימות שלי אני רואה שאני יותר ויותר כותבת דברים רגשיים, שככה זה פשוט פחות מובהק בלהגיד אני פה, ועכשיו זה, ואני מרגישה שזה משהו תהליכי שלוקח זמן, ולכן, אבל אני לגמרי פה. יפה,
בגלל זה, לא, נכון, בגלל זה אמרתי לשים את הפוקוס על השינויים הגופניים, השינויים הגופניים קשורים לשינויים רגשיים, והרגשי קשה לתפוס אותו. בדיוק. אז זה לא שזה תהליך, אלא שאנחנו לא תמיד שמים לב לזה. אוקיי. בגלל זה אני יותר מתמקדת בסיפור הכאבים ולא בסיפורים הרגשיים. יופי, תודה רבה, שרי. אז תודה רבה לכם, נעמתם לי מאוד, ואנחנו... התמאה של חיובים. כן, אנחנו נוותר על זה, כי עכשיו... יש מישהי שאלה פה בצ'אט גם. כן, כן, אז תראו, בדרך כלל, תודה רבה, בדרך כלל אנחנו מסיימים, משתדלים, כי אם יש זמן, להטמיע תדרים חיובים בסוף. אבל אין לנו זמן, ואני רוצה שנעמוד בלוח זמנים, אז הפעם הבאה אנחנו נעשה, ויחד עם זאת, אני רוצה לומר לכם, זה חשוב להגיד את זה, שכל טיפוף שאנחנו עושים, ואנחנו אומרים את המשפט, ואני אוהבת ומקבלת את כל גוף, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם מלא ועמוק, זה מטמיע את המסרים חיוביים. זאת אומרת, בכל טיפוף יש לנו הטמעה של מסרים חיוביים. אז גם כשאנחנו לא עושים את זה בסוף, זה לא מוריד מערך העניין. בסדר? יכולנו להוסיף לעניין, אבל זה לא מוריד מערך העניין. וכן, אפשר גם שתייה חמה, קרה, חוץ ממים, ושמים יהיו. שתו קפה, תה, ערק, קוניאק, אבל שיהיה גם מים. יופי. יניס, יש את זה כל מוצאי שבת, כאילו אני... כן, אז רגע, כן, קודם כל תודה רבה. כל מוצאי שבת אני, בעזרת השם, אני פה, כל מוצאי שבת בתשע ורבע, מעבירה את המפגש, ויש לנו באמצע... אני תלך חמישי, יניס. שלומית, מתי את מעבירה השבוע? חמישי ב-12, בעזרת השם, זה יהיה קבוע. קבוע חמישי ב-12, שלומית, מכירים פה את שלומית, אז שלומית ב-12 אני יודע על זה, וגם סמדרת הודיע לנו, ויש לנו עוד שתיים שכבר קופצות למים, ואנחנו מחכים, אתם רואים את הסימונה הזאת שנמצאת שם, זה נפנפי סימונה, אתם רואים את סימונה, אז אנחנו גם במח... היא השלישית שתהיה, אנחנו מחכים גם לסימונה שתקפוץ למים. יהיו לכם פתאום בבת אחת עוד כמה מדריכים בתוך השבוע. יופי. אז תודה רבה לכם, ואנחנו נתראה איתי בשבוע הבא, באמצע השבוע שלומית, סמדר ואחרות. תודה רבה. ביי ביי, לילה טוב. ביי, תודה. טוב ושבוע טוב בבורך. תודה רבה, לילה טוב. ביי ביי. יא ממש מצוין. שבוע טוב.